קורה אנשים? אני הבאתי לכם עוד פעם דברים. אוקיי, אני לא מצא דמות טובה באמת, ואני לא יודע מה לקנות, אני לא מצא משהו נורמלי, משהו טוב. תציעו לי בסרטונים דמות טובה, ואם אתם מוצאים משהו שאני אסקר לכם, איזה נרף, אני לא יודע משהו שאתם רוצים שאני אסקר לכם, אני לא מצא דמות טובה. שאלה אחת בשבילכם. מי שמוכר כאן בנרפים, והבאתי לכם כאן איזה נרף קטן, נרף ג'ולט, כאילו, מי שמוכר לנרפים, אם הוא מכיר איזה חברה של רובים או איזה נרף, שיש לו איזה כמה, אני צריך איזה נרף, או איזה רובה, חצים, אתם מבינים ממני יותר בדבר הזה, אבל אני צריך עזרה. מי שמבין, אז שיענה לי, ואני לא יודע אם באמת יש רובה כזה, רובה יש לו טעינה מהירה, טעינה מהירה גדול, קאט כזה, אני לא יודע אם זה, וזהו, פשוט טעינה מהירה, ושיהיה לזה מחסנית גם, כן, צריך משהו מחסנית, לא משהו ללכת עם זה בידיים, בכיס, או לא יודע, משהו כזה. אז אם אתם מכירים משהו כזה, אז תגידו לי, טוב? אוקיי, קיבלתי הפעם משהו כמה דברים, קיבלתי את זה סוף סוף, את הדבר הזה של איגל סמטויז שזכיתי בהגרלה. כבר פתחתי את זה כמו שאתם רואים, אבל לא פתחתי באמת את זה, יש כאן את השקית, אם אתם רואים. כך קיבלתי את זה, די לא פתחתי, אני אראה לכם שם את הכל. קודם כל, הבאתי לכם פופ, זה הפופ הראשון שלי בערוץ הזה. מספר 49 של גארדן אוף גלקסי, גרוט, אני מאוד אוהב אותו. כתוב מרוול, הוא מספר 49, יש כאן את סטאר-לורד, דראקס, רוקט רקון, גרוט, מי שאתם רוצים. אוקיי, בואו נפתח את זה, אוקיי, סיפור קצת קטנטן. חבר שלי הביא לי את זה, הוא לא פתח את זה בכלל. הוא קנה את זה ולא היה לו מה לעשות עם זה, אז הוא הביא את זה מתנה בחינם. אז אמרתי לו, תביא. וקיבלתי אותו. וואו, וואו, איזה חמוד הוא. אתם יודעים שגיליתי שיש שתי סוגים של פופים של גרוט, אחד בבל-הד, זה של פאנקו, כן? אחד של בבל-הד ואחד ראש כזה מסתובב, שזה זה. עכשיו, באמת, אם כתוב כאן מרוול, כתוב גם כאן פופ ופאנקו. אוקיי. הפירוט שלו, וואו, חמוד, יש לו את שתי העיניים האלה, הפה הזה. יש לו כאן כל מיני חתכים כאלה של עץ שאמור להיות. כאן זה גומי שלא ייכנס לעיניים של ילדים, וזה חמוד מאוד, וזה טוב. יש לו כאן את כל הדברים האלה, יש לו כאן אצבעות כאלה, חכו. מצטער על ההפרעה. אוקיי, יש כאן את כל החתכים האלה, גם כאן, בבטן, בידיים, הדבר הזה, גם כאן, בבטן שלו, יש את גם כאן. בערך יש לו כאן כל זה. יש לו כאן את כל זה. גם כאן, יש לו את הרגליים האלה, זה יציב. יש לו כאן חתכים, זה יפה מאוד דווקא. מאוד אהבתי את הגרוט המתוקי הזה. בואו נשים שנייה את הקופסה כאן. מסכן. הנה גרוט. אוי רגע, סליחה, הנה, כבר מלא זמן רציתי להיות פה. ותראה גם קצת אבטונים. אוקיי. בואו נפתח. זה באמת, סמל שלי קורא לזה אף פעם. לא. וואו. קלף של וואמפה, זה יופי. פלפט. דארט סידיוס. נמאס לי ממנו כבר. אוקיי. סיד טריפי זהב יש, ומי זה? אפלן טרופר, אוקיי, אין לי אותו. אני צריך אותו. מי שרוצה להחליף שיגיד לי, אוקיי? עכשיו, נמשיך עם האבטונים, זה הזה שאיגל סמטויז הביא לי, הנה. כתוב כאן, ועדיין לא פתחתי את זה, אני כבר מת לפתוח את זה. צריך להיות במקום ראשון בהגרלה, ויש פצפצים. וואו, בוא נפתח את זה כבר. וואו. הנה אנקין סקייווקר. אוקיי. יודה, אין לי אותו. וואו, זה יפה הצביעה הזו. הוא אמר שזה לא משחק, אוקיי. ובן
קנובי, יש. אוקיי, אין לי אותם, וואו, תסתכלו איזה טביעה יפה הזאת. וואו. רגע, מצטער. וואי, איזה יפים. אוקיי. סוף סוף קיבלתי את זה, ואני שומר בטוח את המעטפה הזאת עם הפצפצים. חכו, וזה כאן. עכשיו, לכבוד בטמן נגד סופרמן, אוקיי? מה רציתי להגיד? אוקיי, לכבוד בטמן נגד סופרמן, הציעו ארטיקים שלהם, אוקיי? ומקבלים שם כל מיני דמויות כאלה חמודות. יש כאן את בטמן, שוואו, למה הוא ירוק? זה דבר אחד. את גרין לנטרן קיבלתי את סייבורג, אוקיי? עכשיו הם חמודים, אפשר לשים אותם עם אתם רוצים אין לי כאן עיפרון בסביבה. נעבור אל הנרף ג'ולט הזה. יש לי כבר אחד, אבל רציתי עוד אחד. זה שווה 40 שקל, כאילו, אין מחיר יותר זול של 40 שקל של נרף ג'ולט. אני שונא שיש שריקות של וואטסאפ. אוקיי. אוקיי, למה כאן זה אפור? לא משנה. נכון, אני זוכר, יש לי את גם, בוא נראה את התנה. זה הנרף הכי קל שיש נרף הכי קל, בקיצור, מתאינים וואו, זה חזק. וואו, איזה נרף. וואי, כמה זו לא קניתי נרף. אוקיי, זה די רחוק מהקרבה. פגע לי בראש. איזה חוזק זה. אם משפרים את זה, איזה חוזק זה יכול להיות. אם מוצאים את החוסם אוויר הזה. בוא נראה. אוקיי, זה חזק. גם החצים, יש להם מרקם אחר, לא יודע איך, הם טיפה יותר קשים. וואו, זה יופי. אוקיי, זה הכל היום, אני לא יכול לעשות זה יופי. הבאתי להם דווקא די הרבה דברים. זה הוראות, באמת? לא, זה לא הוראות, זה הוראות. זהו, זה הכל היום. עכשיו, בבקשה תענו לי על השאלה הזאת בתגובות. 2 שאלות, אם אתם רוצים שאני אסתכל לכם איזה משהו, אני לא יודע, איזה דמות, איזה נרף, אני לא יודע מה. ואם אתם מכירים רובה, שאמרתי לכם הוא גדול, אוקיי? יש לו התנה מהירה, והוא יורה חזק, רחוק, והוא טוב גם למרחק ארוך וגם למרחק קצר מאוד. והוא כואב, זה הכי חשוב. אז תגידו לי אם אתם מכירים באמת כזה דבר. אז יאללה, ביי, תכתבו תגובות.